אנחנו נמצאים ביחידה הנערכת לקרב. אלה הם השעות האחרונות של הלילה, וכאן נעשות ההכנות האחרונות. כאשר התוכניות מסומנות על פני מפות השקף, והיחידה נערכת לכל ההתארגנות האחרונה. אנחנו משוחחים עם סגן מפקד היחידה, ולטר. מה, באיזה מקומות? אנחנו מקווים להשמיד שריון באזור אבו אגילה, ג'בל לבני וקצמה, ביחד עם מוצבת שריון ותיקה מאוד. איך רוח האנשים, כפי שאתה רואה אותה עכשיו, בשעות האחרונות? אין בעיות, כולם דרוכים, כמו קוויץ, ואני מקווה שנצליח. תודה רבה. את החמל חכה רגע, יש עוד אור יבדו עוד קצת, אבל יש הרבה רכב שאתה יכול להכניס אותם. עם אותם. תזוזה, ואנחנו נזוז לפנות בוקר. עם כל היחידות. לראשונה אנחנו יוצאים עם המפקדה שלנו על מנת לכוון ולהוציא את הכוחות משטחי כינוס, על מנת שיכנסו לפי סדר המיועד מראש לתנועה לכיוון הגבול. מה שמך? מרים. מה תפקידך ביחידה? פקידה. מה תפקידך? מה את עושה? פקידה. מקבלת שיחות טלפוניות, רושמת דואר, מוציאה דואר וכו'. אנחנו עומדים עכשיו שעות אחדות לפני יציאה לפעולה, ידוע לך. איזה מין הרגשה זו? מוצר. הלך לישון, מה? מה? לא, אני לא צריך. אנחנו גורמים פה לארגן את המפקדה והולכים לישון. שינה, דבר חשוב. נכון, המפקד. את חושבת שאת מתחפשת אז את תיסי איתנו מעבר לגבול? ניסיתי, אבל זה לא הולך לי. ולטר, העברה של לאורפית. מסודר הכל, עוד מעט הוא מוציא את כל... אני חושב שהן תהיינה מוכנות לקבל אותנו כשאנחנו חוזרים. אבל שמה... התעודות שלך, תן לי את התעודות שלך. התעודות שלי מסרתי לאשתי כבר. יש רק זה... הם עוברים לאורפיד ו... את התעודות צריכים לעשות באורפיד. בזמן הצורך ניקח אותם. תעודה יחידה. סוג דם, מיץ עגבניות. כתוב או לא? יהיה לא חשוב, אף אחד לא שתל. זה יש לך? תפילת הדרך, כן. זה לא תפילת הדרך, תפילה לקרב, לחיילי צהל. עוד לא הגיע. אתה, אני מצויד. ויש את כל התעודות עליי. איזה תעודות מותר שיהיו? חשבון הבנק. תעודה הכי חשובה. ועוד? תעודת שבוי ודיסקיות, זה הכל. אני יודע מי שלא, אני יושב עם קין הקשר ומסדר את העניין המלכות וה... שיחה קצרה שהוקלטה בין מפקד היחידה איסקה לבין מפקדי יחידות המשנה וסגנו. שעתיים לפני היציאה אנחנו מזוכים עם איסקה, מפקד הכוח. איסקה, מה הן המשימות העומדות לפניך, המשימות העיקריות? איך תתגבר על המוקשים? ציוותנו את הכוחות עם יחידות פלסי שדה, שיש להם את המכשירים ויש להם את הידע. נצטרך במקרה שאויב יחפה על השדות האלו, לטפל באותו אויב ולשתק אותו על ידי אש הטנקים. ולאחר פתיחת נתיבים אנחנו כמובן נעבור ונתקדם לעבר המשימה, כאשר המשימה העיקרית היא לפרוץ מהצירי יכולות האלו ולהיכנס למרחבים ששם אפשר לתמרן עם השריון. ואני מניח שהופעתנו בעורף תישא את הפירות המקווים. אמרנו שנותרו עוד שעתיים, מה אתה מתכונן לעשות עכשיו? אם לא תעסיק אותי רבות, אני מתכוון לנצל את השעתיים האחרונות לשינה, כדי לשמור רעננות וכוח שיקול ושיפוט שקט למחר בבוקר. אתה מסוגל להירדם עכשיו?
ולא יכול להבטיח, אבל אני מרגיש שאני ארדם ככה בלי שום כדור שינה. ובכן, לילה קצר, אבל טוב. ההודעה ברדיו, הודעה דובר צהל, על פלישת הכוחות המצריים, מוצאת אותנו בהמשך הכוננות. הכוח שלנו עדיין משמש הפתעה לאויב, להיותו מוסווה היטב, קרוב יותר לגבול. נאזין לרשת הקשר. קודם לכן ראינו מטוסים בגובה רב, ומתח רב שרר כאן כאשר זיהינו לפתע מספר רב ויותר של מטוסים, אבל לאחר שניות הוברר כי לא היו להם מטוסים אלא להקה גדולה ויפה של חסידות במבנה טיסה נאה. אם הנתיב שלו יעבור בהצלחה, יעברו בנתיב הזה גם השאר. עבור. כאן 41 קטן, א' קטן, רות עבור. 41. אתה ממשיך בעבודתך במקביל. עבור. כאן 41 א' קטן, רות עבור. 41. אנחנו בתנועה לעבר הגבול. עבור. האם מצאתם משהו בחיפושים שלכם? עבור. יחידת חבלנים, פלסים, נשלחה אל השטח שלפנינו כדי לפנות את שדה המוקשים הצפוי שם. כרגע מסרתי ל-20 והוא כבר עושה את זה. עבור. דווח תוצאות סוף. 41, כאן 7א, הודעה עבור. רק את 41. 야, זה איסקה, מפקד הכוח.